שלום, הגעתם לסרטון הדרכה נוסף של אקרו יוגה עם גיא שימשי. היום אנחנו נלמד עמידת ידיים פרס, לחיצה לעלייה על עמידת ידיים. אני מראה קודם כל מה, ואחרי זה אנחנו נמשיך. אוקיי, את האמת צריך בשביל לדעת את התרגיל הזה קודם כל לדעת איזשהי סוג של עמידת ידיים. תמיד עדיף קודם כל לעשות עמידת ידיים, לפתוח את הרגליים ואז להוריד לאט את הרגליים למטה. הרבה יותר קל להתאמן על זה הפוך, קודם כל להוריד את הרגליים למטה ואחרי זה להתאמן על להעלות אותם. אז אני מראה, זה מיועד כמובן לאנשים שיודעים עמידת ידיים. בלי לדעת עמידת ידיים לעשות ספרס זה קצת יותר קשה, אני אראה גם את זה, אבל תכף תראו את מה שאני מתכוון. נעשה עמידת ידיים, לא משנה. עושה פיסוק כי זה תמיד הרבה יותר פשוט, מוריד את הרגליים למטה ודואג שהכתפיים לא ילכו קדימה. בזמן שאני מוריד את הרגליים אני מביא את החזה עוד פנימה לעבר הירכיים. אני כל הזמן חייב להביא את החזה פנימה. הדרך הנוספת, ככל שתעשו את זה הרבה, נניח 10 כאלה של להוריד את הרגליים למטה, ייתנו לכם אחד כזה של להעלות את הרגליים למעלה. ומי שרוצה גם תרגילים שהוא לא עושה עמידת ידיים, אפשר לעשות גם תרגיל כוח בשביל שיקדם אתכם לעבר עמידת ידיים פרס. אני מניח את הכפות ידיים על הרצפה, אני עושה פיסוק ודוחף, מעביר משקל לתוך הידיים ולא לוקח את הכתפיים קדימה, אלא מנסה להיכנס פנימה עם החזה והירכיים באות לבטן. ואני נשאר בנקודה הכי אינטנסיבית שאני יכול, כמה שפחות שהכתפיים ילכו קדימה. אני דוחף חזק, נשאר 10 שניות, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שזה עזר לכם במשהו, שהבנתם משהו, שתוכלו להשתמש בדבר הזה. אני הייתי גיא שימשי, אקרו יוגה עם גיא שימשי, תודה רבה, להתראות.